יושבת ראש מרץ, חברת הכנסת זהבה גלאון, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב, אפי. בואי ניקח השראה ממגיש אחר ואני אגיד לך קודם כל ברכות. תודה, אבל אתה יודע, אנחנו, מה שנקרא אופטימיות זהירה, אין ספק שיש מומנטום לכיוון של מרץ, מרץ מתחזקת, אנחנו רואים את זה בכל הסקרים, אבל בעיקר אנחנו חשים בזה בשטח, אנחנו מזהים שהצעירים עם מרץ, הצעירים עם השמאל, אנחנו מזהים את זה באוניברסיטאות, בתקנים. וזה הפוך מבחירות 2009, אז מרץ איבדה מכוחה בצורה דרמטית. נכון, בהחלט, ואני מרגישה את זה. אני יודעת איפה כשהייתי מגיעה לאוניברסיטאות ב-2009, ואיך אני מגיעה עכשיו, מתגודדים מאות אנשים, פשוט מאות אנשים בכל מפגש שלי. אני חושבת שזה קורה גם כי מרץ חזרה להיות מפלגה אידיאולוגית, שלא מטשטשת עמדות, לא מעמעמת מסרים, ותראה בכל המהלכים שהיו כאן בשבועות האחרונים, בעיקר במה שנקרא בגוש המרכז, איך מרץ יצאה עקבית, יציבה, ערכית, אידיאולוגית, אני חושבת... מרץ מרוויחה מההתקוטטות בין שלי, ציפי ויאיר. גם, אבל זה מעבר לזה, מרץ זה מזדקרת, קודם כל היא מתייצבת לבחירות האלה, אני חושבת כעוגן האחרון גם של המחנה בישראל שמבין שאי אפשר להפריד בין צדק חברתי להסדר מדיני לשלום. אנשים רואים שיש כאן מפלגה שלא מתיימרת ללטף לאנשים את האוזניים, אנחנו לא מרטיבים את האצבע ובודקים לאן נושבת הרוח, אנחנו לא מגבשים את האידיאולוגיה שלנו על פי סקרים. כן, בבוקר הזה, אבל אני רוצה לשאול אותך, האם הדברים שמתפרסמים בשמו של הנשיא אובמה, את יודעת, האם אין בהם כבחינת מעט מדי ומאוחר מדי? זה לא הולך לשנות כאן את תמונת המצב הפוליטית, אז אולי מוטב היה אילולי התפרסמו. תראה, אני לא מייצגת את האינטרסים של הנשיא אובמה, אבל אין ספק שהדברים של הנשיא אובמה חייבים מאוד מאוד להטריד אותנו. חייבים להטריד אותנו כי זה אומר שהקהילה הבינלאומית והידידות הגדולות של ישראל כבר לא נותנות גיבוי אוטומטי למדיניות של ממשלת ישראל. אגב, עיתוי הפרסום והתוכן לא נראה לך כמו התערבות פסולה? יכול להיות שהוא לא מקרי, נראה לי בעייתי להתערב במערכת בחירות בישראל, אבל כנראה מה שהתאים לנתניהו במאבק בין רומני לאובמה, כנראה מתאים עכשיו לממשל אובמה, אבל מה שצריך להטריד אותנו, תראו, ישראל חטפה סתירת לחם מצלצלת באום כשהפלסטינים הלכו לאום וביקשו הכרה כמדינה, ואם הנשיא אובמה שולח מסר כל כך מטריד, שראש ממשלת ישראל עושה נזק למדיניות החוץ של ישראל ביחד עם השר החוץ שלו ליברמן, זה צריך להטריד אותנו, זה צריך להגיד לציבור, חייבים להחליף את הממשלה הזו, גם אם כרגע הסקרים כפי שהצגתם קודם לא מראים שזאת אופציה כרגע, עדיין זה אפשרי, ובוודאי אם רוצים שיהיה כאן גוש מרכז שמאל, צריך שמאל גדול, שמאל גדול זו מרת גדולה וחזקה. זהבה גלאון, יושבת ראש מרץ, תודה רבה. תודה רבה, יום.